בתחילת חודש מאי, באיחור של 18 שנים, אישר הקבינט החברתי-כלכלי את העברת האחריות בטיפול נפגעי נפש עם משרד הבריאות לידי קופות החולים. קיימת תמימות דעים שהשירות שהמדינה העניקה למטופלים לקה בחסר. האם הרפורמה תביא אתה את הבשורה למטופלים? כתבה שהכין הלל אלוש. מזה שני עשורים, ענף בריאות הנפש נמצא תחת נטל כבד, ולכן מספק שירות מצומצם, הנגיש בעיקר לתושבי המרכז. אם חשבתם שלשירות הזה לא תזדקקו, חישבו בשנית. כך לדוגמה, איילת, עורכת דין מצליחה, שלקתה במחלת נפש בעקבות ריבוי לחצים בעבודה. אני רק רוצה לומר שבגיל 35 חוויתי בפעם הראשונה התמוטטות עצבים, ומאז הוכרתי כפגועת נפש. אני מטופלת במרפאה או בתחנה של בריאות הנפש בירושלים בתלפיות שנים רבות מאוד. איילת נהנית משירותי בריאות הנפש שמעניקה המדינה, אך השירות אינו זמין ונגיש לכולם, כי אין כסף להנגיש אותו. ככה, כאשר הממשלה רוצה להכשיר את הקרקע להפרטה של שירות ציבורי, היא יוצרת תחילה דימוי שלילי לאותו השירות. איך עושים את זה? על ידי יבוש תקציבי, עד שהשירות אינו מסוגל למלא את ייעודו. צמצום בכוח אדם, זה צמצום בתרופות, זה צמצום בתשתיות, זה צמצום בפיתוח. מעליות לא יכולות, יכולות להשתתק ל3 ו4 חודשים, ואף אחד לא יטפל בהם. 21,000 דברים ייבשו את כל הביצה. מאז 1995, משרד האוצר מתנה כל השקעה בשירותי בריאות הנפש ברפורמה, מילת קוד להעברת השירות מאחריות משרד הבריאות לאחריות קופות החולים. המטרה של הרפורמה היא שהשירותים לבריאות הנפש יהיה להם אותו מעמד מאשר לשירותי בריאות אחרים. יתרון אחד זה שברגע שזה עובר לקופות, הפריסה הגיאוגרפית שלהם היא רחבה והן מחויבות על פי חוק, ואז הפער בין מרכז לפריפריה יקטן. יתרון השני, ברגע שהשירותים האלה עוברים לתוספת השנייה, זאת אומרת, זה הרשימה של שירותים שקופות החולים מחויבות על פי חוק לספק, גם מבחינת איזה שירותים, כמה, וגם מבחינת איכות סבירה ובזמן סביר, היתרון השלישי זה יכולת להפחית את המידה של סטיגמטיזציה של מי שמחלתו לא שייכת ליתר המחלות. ההחלטה על הרפורמה התקבלה, ועתה יש למדינה ולקופות החולים שנתיים להביאה ליישום. קופות החולים מצידן חוששות כי המדינה לא תפנה תקציב הולם ליישום הרפורמה, ולכן הן אלו שיצטרכו לממן אותה מסל השירותים הכללי, דבר שיביא לפגיעה בשאר שירותי הבריאות המסופקים לציבור. תמיד קופת חולים כללית אמרה שהרבה הרבה שנים שהרעיון של הרפורמה הוא רעיון נכון, שלא צריך להפריד בו בנפש, ושבעצם צריך לעבור, היא עמידה תמיד את התנאי בתנאי שיועמדו לרשותה המשאבים והמשאבים הדרושים לעשות את זה. את הרפורמה לא כולם ממהרים לחבק. גורמים מקצועיים במוסדות שירותי בריאות הנפש דווקא מבקרים את המהלך. היום העובדים הם עובדי מדינה. אין להם שום שיקול חוץ משיקול ענייני במסגרת התקציב שיש לנו. עכשיו, ברגע שעוברים ברפורמה, יש סל. השיקול הדעת הוא לא שלי כמטפלת. אם עברת טראומה, מגיע לך עד 30 פגישות. אני כאיש מקצוע לא אוכל לתת את הטיפול המקצועי שאני יודעת שצריך לעשות. אני אגיד לבן אדם, אני מצטערת, גמרת את המכסה שלך, שלום. מתגובה לאותן טענות וחששות, משרד הבריאות מבטיח שלא תהיה פגיעה בטיב שירותי הבריאות ולא בזכויות העובדים. האם גם הפעם ישלמו העובדים את מחיר הרפורמה? רק ימים יגידו.